שלום לכם, כאן אלעד געברה וליעד אליהו, תלמידי מוקד עכו. בסרטון הבא נציג את הפרויקט עליו עבדנו במהלך השנה האחרונה בתוכנית מגשימים. הפרויקט נקרא Web Vulnerability Scanner, או סורק חורי אבטחה. כרגע אנחנו הולכים להציג את התוצר הסופי, כלי אשר ממפה האתר ובודק עליו חולשות אבטחה, כגון XSS, Command Injection, LFI, RFI ו-SQL Injection. הוא מחזיר לבעל האתר את הלינקים הפריצים והצעות לתיקון החולשות. בכדי לעשות זאת, בעל האתר ייכנס לאתר שהוכן על ידינו מראש, שהוא Web App Client, כלומר אתר אינטרנט, ושם יכניס את הדומיין של האתר. ישנה אפשרות בנוסף להכניס קוקיז ופרטי התחברות ייחודיים בכדי לקבל סריקה איכותית יותר. טוב, אז לפני שנתחיל בהדגמה קצרה, נסביר על המכונה שלנו. במשך כל הפרויקט ניסינו אותו על אתר שמדמה אתר אמיתי, אך בעצם מלא בחורי אבטחה, ולכן היה לנו כמטרה בשביל הכלי שלנו. הכלי אותו פיתחנו. באתר יש לנו חורי אבטחה מסוגים שונים, כולל Command Injection, File Inclusion כולל LFI ו-RFI, SQL Classic Injection, SQL Blind Injection, XSS משני סוגים, Reflected ו-Stored. אז נעבור לקליינט. פה יש לנו את הבר, כמו שאלעד ציין מקודם. אליו מכניס בעל האתר את הכתובת של האתר שלו, לאחר שהעלה את דף האבטחה לאחסון שלו, ואז לוחץ על הכפתור סרוק. הבקשה לסריקה מגיעה לשרת והוא מאבד אותה, ואם אכן השרת מאמת את בעל האתר, השרת מתחיל בסריקה של האתר, ובקליינט אפשר לראות עדכון בזמן אמת בכל רגע נתון. כמו שאפשר לראות, הכישורים שנמצאו מופיעים כרגע על המסך, כולל החולשות שנמצאו, שזה בעצם העיקר. ולבסוף, החלק אולי החשוב ביותר, הוא ההצעות שבעל האתר מקבל על מנת ללמוד על החולשה שנמצאה באתר שלו, ויותר מכך, על איך לתקן אותה. עד כאן היינו ליעד ואלעד עם הפרויקט WVS, עליו עבדנו קשה במהלך השנה בתוכנית מגשימים. מקווים שנהנתם.